שלום, אני מאיה, והיום אני אראה לכם איך לעשות צמא. צמא בשיטה הכי קלה שיש בעולם. טוב, מה שאנחנו מתחילים זה גומיה ואחד קטן. נקנקים. עכשיו, זה השיער שלי, ואנחנו נעשה עליו עץ דוגמה. תיקחו חצי שיער, לא את כל השיער. צמא זה עושה הרבה מזה. רגע, שכחתי תראי המפרק. בואו נשחק את השיער שלי עכשיו לא כזה מסורק, כי עשיתי מקרונים סביב, והשיער עושה הרבה בלגן בשיער. וגלגלי את השיער טוב טוב. הופלה! סתם, יאללה בואו נתחיל. עכשיו תראו קר קטן. עכשיו תראו אם יש לכם קשירות, אז פום, פום. טהרת, אז בואו נתחיל. עכשיו מחכים את השיער ה3. הנה תקום, מחכים את השיער ה3. עוד פעם אני הולכת לכם. שיער ה3 רגע 3. מחזיקים משתי הצדדים ורק על השער. עכשיו מעבירים חלק ומותחים. מעבירים חלק ומותחים. מעבירים חלק ומותחים. מעבירים חלק ומותחים. וכולי, עושים את זה כמה פעמים עד שיהיה לכם צמא מושלמת ומקודרת. אני לא חושבת שאנחנו נצטרך את הגומיה הגדולה, ולא אנחנו נצטרך את הגומיה הקטנה. הנה, עשיתי את צמא מושלמת, זה כלום. איזה יפה היא, היא עדינה מאוד. נקחי את הגומיה, וסגרים. ממוצע לי גם ההורים ילמדו אתכם, אבל אני אלמד אתכם ביוטיוב. הנה תקעו צמא מושלמת, עדינה ורכה. הנה גם כשאני הופכת את זה תקלו זה פיין. זו צמא עדינה, מהממת. ויש לנו עוד 12 דקות עד חדשת הבידור. חדשת הבידור, כאילו לא חדשת הבידור, חדשות, אתם איתי, מה אנחנו יודעים? אז יש לנו חדשות קטנה, חדשות, עצמה, טוב, עליכם לקחת את כל החוקים שיש בעולם על עצמה. בואו נלך לחוקים. חוק א', רגע, עד שלי עובד. צריך לחלק את השיער ל3. מי שיודע את החלק גדולים שהוא הביא תחתיו שיגור לי. צריך, בוא נראה אתכם. צריך לחלק את השיער ל3. צריך לחלק את השיער ל3. מובן? צריך לסרק את השיער לפני שעושים
10 דקות. צריך לסרק את השיער לפני שעושים צמא. מובן? התרמית עדינה היא מאוד אינטימית. שלישי, צריך גומיות בשביל לעשות צמא. הנה בוא תקנו. צריך גומיות בשביל לעשות צמא. זה החובה. אי אפשר לעשות צמא בזה. היא תתברר. צריך להיות עדינות. הרי אכלנו בנות. צריך להיות עדינות. לצמא, בסדר? לצמא. הבנתם? חוקים. בוא נכתוב. חוקים להכנה צמא. זה כמו כתבתי? זה דף החוקים שלי. חוקים להכנת צמא. חוקים להכנת צמא. אוקיי, אני אוהבת לך שהייתם איתי. אוהבת אתכם הכי בעולם. הכי בעולם. אוהבת אתכם, ביי. חיים שלי.